במהדורת סוף השבוע, יועצת קרובה לאסד מאשימה, הישראלים מסתערבים ולוחמים לצד המורדים נגד המשטר. حقيقة هناك بعض الإشارات التي تقول أن هؤلاء ليسوا من العصابات المسلحة وإنما هم إسرائيليون. עימות אחרון בין המועמדים לנשיאות באיראן מתפתח לוויכוח על ההתנהלות בסוגיה הגרעינית. תוכנית המלחמה בעוני של שר הרווחה מאיר כהן, החזרת קצבאות הילדים תוך 3 שנים. הממשלה צריכה להחליט שהשנים 2016, 17, 18 הם השנים למלחמה בעוני. מסע ירי בארצות הברית, הפעם 4 הרוגים מירי רעול פנים בסנטה מוניקה, לא רחוק מכנס שבו נכח הנשיא אובמה. פה אני ישן פעמיים בשבוע, אין בכי תינוקות, קם 7 דקות לפני הזה, הולך, מצחצח את השיניים, מכונת גילוח, מלך. בדרכים עם נפתלי בנט, לומד להיות שר ומנווט את דרכו בנתניהו ללפיד. האדם האחרון שחשבת שתהיה חבר שלו בפוליטיקה, לא? כן, אני חושב שאנחנו עושים פה היסטוריה. הם באו לשמור על העצים בפארק, אבל נשארו כדי להילחם על הזכות על גופן. ארד ניר פגש השבוע את הנשים שמאחורי המחאה בטורקיה. Here in Turkey, women are raised up as modern women, and they want to stay like that. הרבה אומרים לי כזה במארץ, מיס ישראל, כל הכבוד, שמת אותנו על המפה. המסע של מלכת היופי חזרה לאתיופיה כדי להביא את משפחתה לישראל. האנשים האלה מחכים, וכל מה שמחזיק אותם פה זה התקווה הזאת. השליחות של טיטי. ערב טוב ושבוע טוב לכם. אנחנו פותחים עם שיחת טלפון